הסוף של הקטע הזה. אם אתם. אוקיי, טוב. מי יודע מה זאת אגורפוביה? מי יודע? זה הפחד, הפחד ממקומות פתוחים. אז יש אגרפוביה, שזה הפחד ממקומות שצריך לשלם בהם. ויש כאלה שמפחדים לנסוע בכביש 6 בגלל האגרפוביה. קצת סימנים לזה שאתה נהג גרוע. משאיות עוקפות אותך מימין, קורקינטים עוקפים אותך מימין, מדרכות עוקפות אותך מימין. אתה צריך לנקות את המושב לידך לעיתים קרובות כי הנושאים שלך נוטים להקיא. ה-GPS שלך לא מספיק לחשב מסלול חדש, והוא עוד פעם צריך לחשב מסלול, עוד פעם לחשב מסלול. ה-GPS שלך יורה לעצמו בראש. אתה חושב ששלט הצור זאת חנסה גדולה שמסמנת לך לשלום? אתה משתמש בידית האיתות בתור משענת לאצבע הקטנה. וזהו. תודה רבה. אוקיי. טוב, עכשיו אנחנו נעשה את כביש 6. בוא נעשה את כביש 6. אפשר לעשות כביש? אוקיי. בוא נעשה. איפה זה? אם אתה בפקקים מתייבש, בוא תרגיע, אתה תגיע, אל תתייאש. מתבקש לשלם לכביש 6. ממחלף צורק עד עין תות, טו-טו-טו-טו-טו, 180 קילומטר של איכות. מתבקש לשלם לכביש 6. וכבר סבא, צור יגאל סבבה, וגם כוכב יאיר עם אבא שלך עשיר מביאה. גבעת אדם, פוטלט של ג'וליה, כסף וקקיליה, לעבוד חביבה, טייבה, רהט, בקה אל גרבייה, אם את מאחרת להיפגש. את יודעת, לא שווה לך להתרגש. מרגש לשלם לכביש 6. שוב על זאת איזה קונן יש עליה. הייתי נכנס לה לסל מחזור, הייתי מפרמט אותה פה על המקום. תסלחי לי, זה קירור מים? מותק, אם כזה קורה כרטיסים את לא צריכה פיירוול, אם כזה מודם את לא צריכה בלוטות. אני יש לי שני טרה USB 3, מכירה אינטל? הייתי שם פרוססור מן המניין.
את גרה עם הלוח אם שלך, אני מבין. אל תראי אותי כזה קשיח, יש עליהם מלא סופטוור. יש לך ליבה שבורה. את אחרי ריסטארט, אני מבין. אולי צריכה איזה דיפרקט. הבנתי, עזוב אותך אחי, זאת נראית לי המוצק, המושג כבשים זמניים, אכלה יותר מדי קוקיז. תראה כמה אייקונים יש לה על הדסקטופ. עד שתעלה אליי, תיגמר לי הסוללה. היא בכלל קוקי סימן. מה אתה אומר? שנלך? לא. לא, לא, תכף אני. לא, לא, לא. טוב, בוא נשאיר את אל תלך עכשיו. יש לנו שני שירים. אני כשהולך לי המחשב אני מתקשר לז'אק ברל. אל תלך עכשיו, זה מסמך חשוב, בכל עולמי יחרב לי בלי שום לשחזר את זה, אין לי שום סיכוי, אין לי רק שנייה לעשות גיבוי, לפחות לצפות ולו לשנייה לזאת שראיתי באתר זימה. אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו. אם תישאר אמצע עבודה, אקנה לך כיסוי מכותנה סרוגה, אוסיף לך עוד רם USB 3, לוח M חדש וכרטיס מסך. אך אם תלך כלום לא יישאר, אלך לי לחיות בקופסת מקרר. אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו. את כל חיי הקדשתי לך, כל דקה של פנאי. האישה עזבה, הילדים איתה, עם כל הריהוט יש לי רק ספה. כשאני איתך לא צריך דבר, אם אתה נדלק אני גם שם. אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו. אם תישאר אני נשבע להשתפר, אנקה אותך כל יום ואחליף מאוורר. משחקים כבדים, לא 20 קליקים בשנייה ולא פורנוגרפיה. אך אם תלך, אקנה מחשב אחר, הרבה יותר גדול, שעובד יותר מהר. אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו, אל תלך עכשיו. הלו, הלו, תמיכה טכנית? תמיכה תכף, הלו, תמיכה, לא, אל תנתק, אל תעביר אותי לאחראי, אל תנתק, אל תנתק, רק שנייה, הלו, הלו. אוקיי, מה נעשה? בוא נעשה שיר סיום, נעשה את הברנג'ה? בוא נעשה את אישה הבטיחים, יאללה, הבטיחים. הנה, פתאום. שנייה. קוראים לזה
אוקיי, תודה רבה. אנחנו היינו ואתם הייתם. היינו פה. זהו. כולם היו. תודה רבה. תודה רבה לשושנה, תודה רבה לחגי. תודה רבה לאלוהה. אלוהה. The big guy upstairs. תודה רבה.